ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שחלק מחוכמתו לירב. אני עכשיו מסביר לקהל איך בא ברסלב למרן. ברסלב זה הלכה. רבינו נחמן מברסלב הקפיד מאוד על הלכה. הוא אמר שיחה סרן סימן חפתת, כל יהודי מחויב ללמוד כל יום הלכה. רבינו אומר בלקוט המרן חלק א' סימן חס, כשאדם חוזר בתשובה הדבר הראשון צריך ללמוד הלכה. מי זה הלכה? מרן זה הלכה. רבינו אומר בלקוט המרן חלק א' סימן סמך בייס, כשיש לאדם ספקות באמונה לא יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא, כי כשאדם יש לו אמונה שהקדוש ברוך הוא פה איתו, עמו ואצלו, הוא מדבר על הקדוש ברוך הוא. כשיש לו ספקות, אומר רבינו, תלמד שולחן ערוך, זה ישר לך את הלב. הוא מפרש אויתכו ביוש הלבו ולא מדי משפטי צדקכו. מי זה הלכה? מרן. רבינו אומר בלקוט המרן חלק א' סימן ריש פי וו, איך אדם יכול להיות בעל הבית בזה עולם? על ידי לימוד הלכה. כי הלכה זה בדוימם צומח חי מדבר, בכל דבר יש הלכה. איפה זה הלכה? מרן. ובזה אסיים. רבינו אומר בלקוט המרן חלק ב' סימן מ"ג, שמי שהוא פוסק הדור יש לו כוח לפעול בשמיים מה שהוא רוצה. מי שפוסק פה ולמטה, כך פוסקים למעלה. מרן הוא הפוסק הדור היום, והוא פוסק והוא פוסק פה למטה, כך פוסקים למעלה. אני בטוח, אומר את זה לפני מרן, שהחלמתי בזכות מרן שהוא התפלל בעבורי. אני תלמיד של הגאון רב משה פיינשטיין, ואיך הוא דיבר איתי אז, זה כבר לפני 50 שנה, 55 שנה, בשבח מרן, עוד לפני 55 שנה.